היית שם כשנולדתי, עוד מימיי הראשונים, שם כדי לשמוע שקול ראשון יצא מפי. היית שם ברוכים הבאים ללקראת שבת, תוכנית שמטרתה היא לברך אתכם לפני השבת, שיהיה שבת של מנוחה באדון. כאן איתי סשה וליליאן גרנובסקי, שמיועצים לזוגיות, הורות ומשפחה, ואשתי ליאל, והיום אביגיל איתנו. אביגיל, תודה שהצטרפת אלינו. תודה רבה. והיום נדבר על טראומה ופוסט טראומה, אבל קודם נשמע קטע מוזיקלי ונחזור. היית שם כשנולדתי, עוד מימיי הראשונים, שם כדי לשמוע שקול ראשון יצא מפי. היית שם כשגדלתי בצעדיי הראשונים, בכל פעם שנפלתי ידך הייתה שם להרים, כי כל יום בחיי ובחייך, בכל יום בימיי ובידיך, בין אם אני מודע או לא מודע, לא עזבת אבד היום. כל תפילה נשמעה וכל דמעה נאספה, הניסיונות לאהוב כולם נגעו לך בלב, נשארת בזמנים הכי קשים ולא פספסת את כל הטובים. בזכותך אני חי אלוהים. לא לא לא, לפעמים שכחתי להשיב לאהבה, אבל זה לא השפיע על אהבתך, כי אני לא תמיד הלכתי בדרך כרצונך, אבל זה לא השפיע על נוכחותך, כי כל יום בחיי ובחייך, בכל יום בידיי ובידיך, בין אם אני מודע או לא מודע, לא עזבת אבד היום. כל תפילה נשמעה וכל דמעה נאספה, הניסיונות לאהוב כולם נגעו לך בלב, נשארת בזמנים הכי קשים ולא פספסת את כל הטובים. ובזכותך אני כאן, כל תפילה נשמעה וכל דמעה נאספה, הניסיונות לאהוב כולם נגעו לך בלב, נשארת בזמנים הכי קשים ולא פספסת את כל הטובים. ובזכותך אני כאן אלוהים, אלוהים. תודה שחזרתם אלינו, וכמו שיואל אמר, היום אנחנו נדבר בנושא של טראומה, פוסט-טראומה, חוויה קשה, מתי חוויה קשה הופכת להיות טראומטית, ומה זה הפרעה פוסט-טראומטית. דברים האלה חשוב לדעת בימינו, כי אנחנו משתמשים באותם מילים, ולא תמיד אנחנו נשארים בהגדרה המקצועית או רפואית של העניין. ואם וכן מישהו יסבול מהפרעה פוסט-טראומטית, חשוב לנו לדעת מה זה הפרעה ומה זה רק חוויה טראומטית. לא רק, אבל מה זה.
אנחנו לא לשנייה מאמרים להיות פסיכיאטרים או פסיכולוגים, אבל בתור יועצים למשך 15 שנה, אנחנו כמעט כל יום נפגשים עם אנשים שחוו טראומה בילדות, בנערות. אז ניסיון עם טראומה יש לנו, אבל אנחנו, כמו שציינתי, לא פסיכיאטרים ולא פסיכולוגים, יועצים. לכן אני אשתמש במושגים הרפואיים של הטראומה פוסט-טראומה בחומרים של פרופסור יורם יובל ופרופסור אורן קפלן. אז תהיו איתנו. אביגל, תודה שאת הסכמת לשתף אותנו בפרק מחיים שלך, שהוא פרק לא הכי נעים, אבל הוא פרק שלך. נכון. שאולי לא הזמנת אותו, לא כתבת אותו, אבל הוא בספר חיים שלך. ותודה שאת מוכנה לשתף אותנו. סביב זה אנחנו היום נדבר. אני רוצה רק להזכיר, מה שלא צריך להזכיר, אבל אנחנו כולנו מצד אחד באירוע שאנחנו חווים עכשיו, הוא אירוע שלא חווינו עד היום. מצד שני, אנחנו הדור שעדיין בתוכנו חיים ניצולי שואה או אנשים שהיו נלחמים בכל מיני מלחמות ישראל, אם זה מלחמת עצמאות, ששת הימים, יום כיפור, מלחמת לבנון, וטוב לדעת שאומנם גם הם עברו דברים שהיו איומים ונוראים, אבל חשוב לשאת את העניין שרובם הסתדרו עם זה. לא שהם לא זוכרים, הם זוכרים, לא שזה לא כואב, זה באמת כואב, יש צלקות, אבל רוב האנשים לא פיתחו הפרעה פוסט-טראומטית, הם ידעו באיזושהי צורה להתמודד עם זה. ננסה לגלות את הסוד של אלה שהתמודדו עם זה ואפילו צמחו מזה. וגם נלמד ביחד מה הגורמים שיכולים להגדיל את הסיכוי לפתח את ההפרעה הפוסט-טראומטית ומה בידיים שלנו, כמו שאנחנו אמרנו, מה בשליטתנו לעשות כדי אולי למנוע את זה. ואני רוצה להתייחס לדבר מאוד מאוד חשוב. יש הבדל בין טראומה ולפוסט-טראומה. מילה פוסט-טראומה מאוד פופולרית אצלנו בחברה. שומעים אותה מכל ערוץ האפשרי, טלוויזיה, רדיו, בשיחות בינינו. אנחנו אומרים, אנחנו כולנו עברנו טראומה, ואנחנו עכשיו כולם פוסט-טראומטיים. זה סלנג. חשוב להבין מה ההבדל במילה שאנחנו משתמשים בתור סלנג, ובמונח המקצועי הרפואי שהוא לא ממש זהה לשימוש שאנחנו בוחרים. זהו, אפילו אתמול ראיתי בחדשות שאמרו, אנחנו מדינה בטראומה. נכון, וזה לא. כן, אם נגדיר את הטראומה בלשון המקצועי ורפואי, נראה שהמדינה לא יכולה להיות בטראומה. כי מדינה זה אנשים יהודיים שכולם חווים חוויות קשות בצורה שונה. אז לכן להכיל פה כמדינה זה דווקא לא עוזר כל כך, אבל כן משתמשים את זה. ורוב האנשים משתמשים במונח הזה במובן אחרי הטראומה. היה אירוע מאוד קשה, טראומטי, ואחריו יש פרק זמן שהוא פוסט-טראומטי. אז זה לא המונח המקצועי. ברפואה יש מונח PTSD, שבאנגלית זה Post-Traumatic Stress Disorder, ובעברית זה הפרעה פוסט-טראומטית. חשוב להדגיש שמדובר על ההפרעה שמתפתחת בעקבות חשיפה לאירוע טראומטית. וההפרעה פה זה ה-keyword, זה מילת מפתח. למה חלק מהאנשים יחוו את האירוע שיהפוך להיות לטראומטי ואחרים לא? הם יגידו שהם עברו חוויה קשה. אחד מההסברים זה פסיביות של אנשים בחוויה של משהו שאפשר להגדיר כטראומטי. למשל, החייל בשדה הקרב שיכול לעשות משהו אקטיבי,
הסיכון שהוא יפתח את ההפרעה הפוסט-טראומטית כמובן קיימת, ואנחנו במדינה שאנחנו שומעים את הסיפורים, אבל הסיכון שלו הוא לא אותו סיכון כמו שמישהו שצופה באירוע טראומטי ולא יכול לעשות דבר. שני אנשים נחשפו לאירוע באותה מידה, יהיו כאלה שיהיו יכולים לעשות משהו אקטיבי ולהתמודד, זה עוזר להתמודדות איכשהו באירוע עצמו, ואלה שרק יכלו לצפות. במצב שבן אדם מרגיש חוסר אונים, מול הסכנה נפתח הפתח לחוויות טראומטיות. נחשוב על החטופים, על מצבם של חוסר אונים במצב הטראומטי ביותר. הסיכוי שהם יפתחו הפרעה פוסט-טראומטית היא הרבה יותר גבוהה מאנחנו שאולי מרגישים חסרת אונים, אבל יש לנו מה לעשות במצב. גם יש להם מה לעשות, אבל הם בסיכון הרבה יותר גבוה. זה שאנחנו לא לבד, לא כמו חטוף שהוא אולי 100 ימים מבלה בבדידות, זה גם אחד מהדברים שעוזרים לנו להתמודד, כי יש לנו משפחה, חברים, חברה, קהילה, אמונה שאולי זה דבר עיקרי, והבדידות במצב חסרת אונים הוא בוודאי מעלה את הסיכוי לפתח את ההפרעה הפוסט-טראומטית. אז מה זה טראומה? בואו ניגש לעניין ישר. טראומה זה מילה ביוונית שמשמעותה זה קרע ברקמה. אם אני עכשיו הייתי קוראת ואפילו לא צריך לקרוא, יש פה בת או רקמה שכבר נקראה, זה נקרא ביוונית טראומה. קרע ברקמה. אז מה זה טראומה נפשית? משהו נקרא בתוך הנפש? מעניין שהרבה אנשים גם ברפואה הם אתאיסטים לגמרי, לא מאמינים בנפש או בקיום הנפש, אבל כאשר הם מתארים מחלות נפש, הם עדיין משתמשים במחלת נפש, משהו נפגע לי בנפש, קריאת נפש, זה מעניין לחשוב. אז לאלה שכן מאמינים שיש לנו גם נשימה כאלוהים כשהוא ברא, הוא נשם את הנשימה בתוכנו, אז בטח יודעים שנשימה זה משהו מאוד מאוד עדין, כמו רקמה עדינה, שבאמת יכולה להיקרע. אבל ממה? מה יכול לקרוא את הבד שממנו עשויה את הנפש שלנו? אני חושבת שלכל אחד מאיתנו זה ייחודי. כן. לאחד אולי בגלל החשיפה לדברים קשים או כל מיני מנגנונים, יכול להיות שבד הוא מחוספס יותר, הוא חזק כמו מדים בצבא, שאי אפשר לשרוף, אי אפשר לקרוא, אי אפשר לחתוך, זה נפש מחוספסת, מוכנה להכל, ועדיין יכולה להיקרא. כי לפעמים חוסן חזק, שזה כמו פלדה יצוקה, היא חזקה, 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 עד שיש סדק אחד, ואז היא נקראת ואי אפשר לחבר את זה בחזרה. כן. ולאחרים שאולי נחשפו פחות, או פשוט נבראים אחרת על ידי אלוהים, הבד מסוג בד של הנפש שלהם היא אחרת. כמה וכמה חשוב לנו להכיר את הנפש הייחודית שלנו. ממה היא עשויה, מה היא לא אוהבת, ממה היא נפגעת ביותר, ולנסות לשמור עליה. אני למשל יודעת שסרטי האימה, אני לא עומדת בזה. גם אקשן פחות, אבל אקשן אני יודעת, דם זה סתם נשפך איזשהו צבע וזה, אני פשוט לא אוהבת את האלימות. אבל אימה, אני יודעת ואני לא אצפה בסרט אימה, כי אני יודעת איך זה ישפיע עליי. אבל עדויות של אנשים שכואבים, מספרים, מחלקים וגורמים לי לבכות, הנפש שלה אוהבת ומתמלאה בחמלה, בזה אני רוצה. למישהו אחר, הסיפורים שהם שומעים לא יעשה טוב,
וסרט אימה לא יזיז להם. אז עד כמה לכמה אני רוצה לפנות לכל אחד שיכיר את הנפש, שישאל את הנפש שלו, נפש, ממה את יכולה to be traumatized. יש כאלה שזה מוזיקה, הם מאוד רגישים למוזיקה לא טובה. יש אלה שצופים ונפגעים מזה. יש אלה בקיצור, כל אחד הוא נברא בצורה ייחודית. אז זה לא הדבר עצמו שקורה, זה איך שאנחנו מגיבים אליו. גם נכון? וגם. גם וגם. אי אפשר לענות עד שאנחנו נחווה את הטראומה. זה אחד מהטריקים של הדבר שמראש אני לא יודעת תשובה לתת, כי עד שאנחנו נחשפים וחווים את זה, אי אפשר לדעת. גם היא אמרה, זה מאוד תלוי, סליחה, נתקע לי בגרון. היא גם אמרה שזה מאוד מאוד תלוי באיך אנחנו מגיבים לזה. כן. אם אנחנו פסיביים או אם אנחנו אקטיביים. כי אפשר להגיד מדינה בטראומה, בגלל מה שקרה, אבל אי אפשר להגיד את זה בדיוק, כי כל אחד יגיב בצורה שונה. נכון? מדינה שלנו באמת עוברת חוויה אבל בטוח יהיו אנשים בטראומה. ביותר. כן. כן, שלחלק מהאנשים זה יגרום לחוויה טראומטית ולהפרעה שהתפתח לזה, הפרעה פוסט-טראומטית. אבל אני אגע במה הייחודיות שלנו, כי אולי מה שאמרנו, שהנפש שלנו עשויה מבד מסוים, זה אולי יותר מדי אבסטרקטי. יש מונחים פסיכולוגיים שאנחנו נסביר אותם, מה יכול לעשות נפש שלנו פגיעה יותר, ומה הגורמים הפסיכולוגיים, חברתיים ואישיים, שיכולים להיות פתח להתפתחות ההפרעה הטראומטית. אבל אני פשוט רציתי לצאת לצופים ולהגיד, תחקרו את הנפש, ואל תעשו לה משהו שאתם מראש יודעים שיכול טראומטייז. אני לא יודעת להגיד את זה בעברית. לא להזיק לה. לא להזיק לה. לא לאתגר. להכיר אותה. כן. וכמו את הילד הקטן, או מישהו שהוא רגיש וטוב, לעטוף ולא לחשוף למשהו שישרוף את זה. יקריא את הרקמה ויפגע בנפש. אז אם אנחנו רוצים לדעת מה קורה בטראומה נפשית, אז התשובה היא זיכרון שיוצא משליטה. אני אסביר, כולנו עוברים אירועים קשים בחיים, כולנו. אין פה בן אדם ולא יהיה בן אדם שלא יחווה דברים קשים. מה שקובע מתי אירוע קשה יהפוך לאירוע טראומטי, זה כאשר הזיכרון על זה יצא מהשליטה. הבן אדם שזה קרה לו, יזכור את זה כל הזמן. ולא רק שהוא יזכור את זה כל הזמן, הוא ירגיש שהוא בתוך זה. כי כולנו עוברים טראומות, לא לכולם יש הפרעה, יש צלקת, יש כאב, יש מנגנון שאנחנו פיתחנו, לכולנו. אין פה בן אדם אחד שהוא לא עבר איזושהי חוויה. אבל הטראומה במושגים הרפואיים זה זיכרון שיצא מהשליטה. יש בינינו אנשים שהם עדיין 50 שנה אחרי שזה קרה במלחמת היום כיפור. היא לא הסתיימה בשבילהם. דיברנו בפרק הקודם על שואה. הם יצאו מהשואה, אבל שואה לא יצאה מהם. הם עדיין היום ב-2024 עדיין רואים את הרמפות ורואים את זה במציאות. הזיכרון יוצא מהשליטה. הבן אדם הזה מרגיש שזה קורה לו כאן ועכשיו. במוח הוא יודע שזה לא קורה עכשיו, אבל הוא מרגיש, הוא לא יכול לא להרגיש שזה תמיד כאן, תמיד עכשיו ותמיד נורא. זו חוויה איומה, ששם צריך באמת טיפול מקצועי. כי אנחנו בתור בני משפחה או חברים או קהילה לא נוכל לעזור במצב הזה. צריך באמת מומחים. אבל לא לכל דבר צריך מומחיות, להפרעה וכן.
זאת חוויה איומה שיכולה באמת לעשות נזק, ומכאן ההמלצה שלי זה להתחבר ולהיות בקשר עם מישהו שיכול לשאת את העול. אבל בואו נחזור לאביגל. כשהגדרנו מה זה טראומה, מה זה חוויה קשה ומה יכול להתפתח להפרעה פוסט-טראומטית, אני רוצה לבקש ממך לספר לנו את החוויה הצבאית שחווית. אני רק אתן כזה רקע. אני התגייסתי להיות סמב"צית בנחל עוז ב-2012, סמלת מבצעים, סמב"צית, סמלת מבצעים, וממש עברתי הכשרה כזאת קצרה, ושובצתי לאוגדת עזה. שם גם עוברים מין מיון, הכשרה קצרה, הגעתי לחטיבה צפונית של עזה, ומשם לגדוד למוצב נחל עוז. אז בעצם ככל שיורדים קרוב יותר לשטח, ככה האינטנסיביות כביכול גבוהה יותר. וממש כמה שבועות אחרי שהגעתי, התחיל מבצע עמוד ענן. עוד לא הייתי, כאילו עוד לא עברתי את ההכשרה לעבוד בחמ"ל בגדוד, אבל צפיתי מהצד בסמב"ציות שכבר זה היה התפקיד שלהם, ואני ממש זוכרת, זה היה כאילו מין שוק, זה היה להגיע למקום בפעם הראשונה, להבין את התפקיד מאפס, ופתאום מלחמה, מצב חירום. וכמובן יש כאילו כל מיני זיכרונות של הקצין שנכנס וצועק, הפצצות, כאילו קצת כמו סרט כזה, לפחות ממישהי שצופה מהצד, וזה פשוט הלם ראשוני כזה. ואני ממש חוויתי כמישהי שאולי כמו שאמרת ליליאן, פשוט צופה מהצד ואין לי כל כך מה לעשות עם זה. אני רק מסתכלת ואני חווה את הבומים ואני רואה את הבנות מטפלות, ואז גם הסטרס מתחיל לעלות, כי אני אומרת, אני אצטרך לעשות את זה באיזשהו שלב. איך אני מגיעה למצב שאני יכולה לתפעל דבר כזה. ואז היו גם כל מיני, תמיד בכל מבצע יש מידעים מודיעיניים שעולים, אז היו מדברים על מתח בעוד 5 דקות, ואז מחבלים שינסו לעשות אולי ככה וככה, וממש 5 דקות על השעון, מתח טילים. אז אתה יושב ואתה מצפה לאיזושהי מתקפה שתתחיל, ואתה לא יודע מה לעשות עם זה. עמוד ענן נגמר, אני אריץ כזה טיפה קדימה, היו לי 2 באמת מאוד משמעותיות ומדהימות, מאוד אהבתי את התפקיד. לפני המשמרת הראשונה היה לי מין התקף פאניקה, כי כמובן אחרי שחוויתי את עמוד ענן, פשוט לא ידעתי איך אני עולה משמרת פעם ראשונה לבד, וגם החפיפה הייתה מאוד מהירה, כי לא היו בנות, והם היו כזה, טוב, צריך להתחיל, אז הרגשתי פשוט הכי לא מוכנה בעולם. אבל כן, עברתי את המשמרת הראשונה, כנראה שלא היה נורא, כי אני לא ממש זוכרת אותה. אבל, אז זהו, אז כל השירות היה באמת מאוד משמעותי, מאוד מאתגר, וזה לחיות 2 במין סטרס תמידי. זאת אומרת, גם כשהייתי הולכת הביתה, אני זוכרת שהייתי חושבת, וואו, כשאני חוזרת, אני צריכה כזה להתחיל, כאילו, להיות על זה. ואני פשוט זוכרת את ההרגשה הזאת של מה מצפה לי, מה יהיה. והיו כל מיני אירועים גדולים יותר, קטנים יותר, שקרו במהלך 2 אבל בסופו של דבר, ממש חודשיים לפני השחרור, פורץ מבצע צוק איתן, ועכשיו אני כאילו כבר הייתי אחמשית, אחראית משמרת, זאת אומרת הייתי הכי ותיקה בחמ"ל, למרות שבאמת גם שאר הבנות היו לא הרבה מאחוריי, אבל האחריות פה היא הרבה יותר משמעותית, וגם המבצע היה הרבה יותר נרחב, זאת אומרת, עד אז צוק איתן היה, עד בעצם 7 באוקטובר, זה היה נחשב מבצע גדול, המבצע. אז כן, אז אני באמת, וגם הגעתי למבצע הזה אחרי תשישות של 2, גם פיתחתי מין בעיה פיזית, בגלל התנאים של כל שבוע עוברים ממשמרת לילה למשמרת יום, אז כאילו כל שבוע החלופה הזאת, אז גם פיזית הייתי מאוד מותשת. זהו, אז הגענו לצוק איתן,
אם אני אתמצת את זה, היו אנשים שהכרתי, ששירתתי איתם, שנהרגו במהלך המבצע. כמובן זה לחיות תחת איום מתמיד. עכשיו אולי המושגים האלה קצת יותר מוכרים, של מנהרות חדירה, מנהרות תופת, מחבלים. זאת אומרת, זה כל הזמן אף באוויר, המושגים האלה כל הזמן באוויר, ואפילו היו מידעים שעלו כל כמה זמן של, טוב, קיבלנו מידע מודיעיני, יש מחבלים במנהרה, רוצים עכשיו להוציא פיגוע תופת, או איזושהי מתקפה על הבסיס, תהיו במוכנות. ובתפקיד שלי, אנחנו לא עוזבות, זאת אומרת, אנחנו נשארות בחמ"ל, עד הסוף לא משנה מה קורה. אז זה פשוט להיות במין מוכנות כזאת, דריכות של, אוקיי, משהו קורה. וזהו, אז אני חושבת שגם חוסר היכולת להקל את האובדנים שקראו, כי אנחנו ממשיכים עד כזה ממש עד הסוף. אני חושבת שכל כל הדברים האלה פשוט יצרו סיטואציה של, באמת הכל מרגיש כזה כמו, כאילו אני מסתכלת מרחוק, אתה פשוט מסתכל על הסיטואציה ואתה אומר מה קורה פה, כאילו זה פשוט בלגן אחד גדול, כאילו זה מה שבראש שלי, אני פשוט רואה בלגן. וזהו, ואז באמת הייתי אמורה להשתחרר בסוף אוגוסט, לקראת סוף אוגוסט, ומשכתי כזה, מה שנקרא יוצאים לחפשש, זאת אומרת חופשת שחרור, אני לא יצאתי לחופשת שחרור, וככה נשארתי עד הסוף, ובאמת כשדברים התחילו, בעצם כשהמבצע נגמר, אני גם נגמרתי יחד איתו, והיה איזשהו רגע שפשוט הבנתי שאני קורסת, וממש בלילה התקשרתי להורים שלי ואמרתי להם, אני לא מצליחה יותר, והם הגיעו באותו הלילה, ואספו אותי, וזהו, וזה נגמר. זו הייתה פעם אחרונה שראיתי את החמ"ל, פעם אחרונה שראיתי את הבסיס, וחזרנו הביתה. אז זה היה ככה הסוף של השירות שלי, כן, לא הייתה סגירת מעגל, לא היה שום דבר כזה יפה, לא פרידה, לא כלום. ורק ככה נגיעות של מה שעברתי בשבועות, חודשים, בהמשך שנים אחרי, הייתי אומרת שבמקרה שלי זה הייתה שינה. פשוט הייתי ישנה, כל זמן שלא הייתי אוכלת או עושה משהו אחר, כאילו הייתי פשוט ישנה. ישנתי שעות על גבי שעות, אמא שלי פשוט זוכרת אותי במצב, במצב שינה תמידי. בכי יומיומי על כלום ושום דבר, ממש כל דבר היה גורם לי לבכות, עצבים, חוסר סבלנות ברמה קשה ביותר, זאת אומרת, אם אמא לא הייתה עונה לי תוך שנייה על איזו שאלה, זה היה כזה, אמא, יאללה, תשובה, כאילו ממש, זה היה כאילו, אין פתיל, זה לא פתיל קצר, זה אין פתיל. וזה הייתה תקופה ארוכה אחרי, את מספרת שנים. זהו, אז זה באמת התחיל, הייתי אומרת, הכי קשה, כאילו הכי אינטנסיבי היה באמת החודשים של אחרי, ואז בשנים של אחרי, זה כאילו התפרס קצת, זה הפך לי, הבכי נמשך הרבה מאוד זמן, זאת אומרת בכי יומיומי, ואני חושבת שגם, והשינה, פשוט זה בריחה, וחוסר רצון לחיות, חוסר הבנה איך אני קמה מזה ומה אני עושה, ולמה אני עושה את הדברים שאני עושה, זה דיכאון, פשוט מאוד דיכאון, כן, אלה כמה דברים, הייתי גם מדי פעם, היו לי גם הקאות רנדומליות, פשוט במהלך היום. הייתי נוסעת ברכבת, והייתי צריכה ללכת להקיא, הייתי בבית פתאום הייתי צריכה להקיא, דברים כאלה. אז השאלה, מה קובע? מתי חוויה קשה תהפוך לחוויה טראומטית? מי יפתח הפרעה פוסט-טראומטית, ומי יזכור את זה כאירוע קשה? יש שלושה סוגי של גורמים שמשפיעים על זה. אז בוא ניגע בגורם ראשון. הגורם ראשון, מה שקרה באירוע עצמו, בזמן האירוע. עוצמה של חוויה. דוגמה, כולנו יודעים מה קרה בעוטף עזה ב7 לאוקטובר, אבל לא כולם יודעים את זה באופן דומה, חווייתי. מי ששמע על זה או צפה
את זה בטלוויזיה ובין מי שישב בתוך ממד, ואפילו אם לא קרה לו שום דבר, או למשפחתו, הוא קיבל כל הוואטסאפים וסרטונים והודעות מהשכנים, שלהם קרה תופת. לא יש סיכוי לפתח את ההפרעה הפוסט-טראומטית הרבה יותר ממי ששמע וראה את זה מרחוק. אז גורם הוא כמה גדול העוצמה הייתה, כמה עצומה הייתה החוויה. זה הגורם הראשון. הגורם השני, ופה אני גם רוצה שתתייחסי לזה, כי אני חושבת שזה מאוד, הסיפור אישי מאוד יעזור. אז גורם השני הוא גורם משפיע הרבה לפני אירוע. ואת ציינת שאת היית מותשת שנתיים של השירות, האחריות על הכתפיים של כל חייל וחיילת, קצינה או מפקד, או מי שאחריות היא עצומה. ואז מגיעים לפעמים לאירוע במצב לא הכי טוב, ביולוגי אפילו, פיזי, רגשי. אז השאלה, מי אנחנו לפני האירוע? וזה עוד פעם פנייה לצופים ואלינו, לשמור על עצמנו עד כמה שניתן, בצורה בריאה, במובן הפיזי, נפשי, רגשי, ואם אנחנו מרגישים שפרק זמן מה אנחנו יורדים ומרגישים מותשים, ריקים, עייפים, כועסים, אז לשים לב ולא להגיע לנקודת שפל הכי עמוקה, כי אחר כך, אם ויקרה איזשהו אירוע קשה, זה יכול להיות גורם שישבור את הסיכון או יעלה את הסיכון. אתה כאילו רץ על ריק, נכון? שאתה מרגיש שאתה כבר ריק. נגיד בסוף השירות, שגם לא היה לך חופש לפני, זה ממש לרוץ על ריק. ושם עוד איכשהו מחזיקים. אני מכירה הרבה בנות צעירות שהשירות שלהם סיימו בהצטיינות. וכל מה שהם החזיקו לשנתיים, שנתיים פלוס, התפוצץ להם בפנים אחרי זה, חצי שנה אחרי זה, כמה שנים אחרי זה, כי אתה לא יכול באמת לרוץ על הריק לזמן מה. אתה צריך בכל זאת, בתנאים הכי קשים של הצבא, שכולכם חוויתם ושירתתם, גם בתנאים האלה לנסות לשמור על איזושהי שפיות ובריאות פיזית, רגשית, נפשית וכמובן רוחנית. אני עדיין בהגדרות של הרפואיות וזה, אבל בוודאי שגם המצב הרוחני שלנו הוא מאוד מאוד חשוב. אז בני אדם שונים נחשפים לאותו אירוע, חלק מהם יפתחו פוסט-טראומה וחלק לא. אלה שיפתחו פוסט-טראומה, יש להם דברים, חלקם הם ביולוגיים, סיכויים הוא גדול יותר. ולכן אני אומרת, עד שאנחנו לא במצב של טראומה, אנחנו לא יודעים ממה אנחנו עשויים, אפילו בחומר הביולוגי. יש פה גם גורמים גנטיים, ביולוגיים, פסיכולוגיים, שהופכים אותנו ליותר רגישים לחוויה טראומטית. יש חלק, זה פשוט הוכח, שאנשים עברו אותה חוויה, חלק פיתחו את הטראומה ופוסט-טראומה, וחלק לא, התמודדו. אז בעצם, אני רק שאלה, כי... אז בעצם נחזור למה שאמרת קודם, שאמרת שלכולנו יש קרעים, אז עכשיו אנחנו מדברים על איך למנוע את הקרע הזה, או איך למנוע את ה... לא, אנחנו מדברים על הגורמים שיכולים להגדיל סיכון לקרע. לקרע, אוקיי. כן. אוקיי? לא על איך אתה מגיב לקרע אחרי. לא. אוקיי. וזה דווקא בשליטתך לעשות משהו עם זה, אבל אתה לא יכול לדעת איך אתה תגיב. נכון. אבל אתה יכול לדעת גורמים שמעלים סיכון של התפתחות ההפרעה הפוסט-טראומטית. אני אקח אותנו לדוגמה של בית חולים, יש חדרת טראומה, כן? אחד הוא עם איזושהי טראומה ברך, כן? או עם איזושהי פציעה מרימון. לאחד לא יהיה זיהום, כי הוא טיפל בפצע בצורה נכונה,
ואחרי שהוא עבר את זה, יהיה צלקת, אבל לא מזוהה עם הדלקת, מזכירה שזה קרה, אבל היא לא כואבת במיוחד, או לא מגבילה את התפקוד, כי היא צלקת, לא, בלי דלקת. ויש אנשים שלא יטפלו בטראומה שהם עברו, הם ידחקו, הם יימנעו מלחשוב על זה, וזה כן יהיה פצע, אבל היא כל הזמן תדמם. הדבר הזה, הלבן המגעיל, יצא מהפצע בכל... זה יתפרץ. כן, יכול להיות שהייתה לי טראומה בקשר עם בן אדם אחד, בגיל 5. והוא כל כך, או היא או הם, כל כך פצעו את הנפש שלי, ולא נתנו לי בתור משפחה, בתור הורים או בית הספר, מענה באיך להתמודד עם הפצע, שאני אלך עם הפצע הזה, וכל תגובה שלי איתך, איתך, בנקודה ספציפית בקשר שלנו, ידמם. לא בגלל מה שקרה פה, בגלל שאני עדיין ילדה בת 5, 9, 11, שלא התמודדה עם איזושהי טראומה נפשית, כי לא נתנו לי כלים, כי לא היה לי זמן, כי לא הייתה מודעות, או מיליון סיבות, כי לא ידעתי והכרתי את האדון, והוא לא החלים את הפצע עם דברו וזה, ואז אני מגיעה לכל קשר בנקודת הזמן, אני אדמם, אני אהיה מרוסקת, כן. או אני ארסק אותך בקשר, כי אני לא טיפלתי בזה. אז יש טראומות וכולנו עברנו את הטראומות, האם כולנו התמודדנו והחלמנו, או החלמנו מהטראומות, וזה עוד פעם באחריותנו לבדוק. נפש. מה צלקת שהיא בסדר והיא נמצאת שם, כי עבר ריפוי טוב, וזה רק מזכיר, ורק עושה אותך יותר גמישה ויותר רכה, ויותר עם חמלה ומבינה, ומה צלקת בנפש שלא טיפל, פשוט סגרת שם דלת, מסתכלת ומפחדת להסתכל, להביא לשם רופא, הרופא, או אנשים שאני יכולה להיות אמיתית וכנה ולחשוף את הפצע. אז זה הגורם הביולוגי, הנפשי, הרגשי, שיכול להיות שהגעתי לאירוע קשה, במצב שלא עוזר לי להתמודד איתו. מלכתחילה. אבל זה גם מה שאביגיל מספרת בסיפור שלה, שזה לא רק שהגעת לצוק איתן עייפה. בעצם השירות שלך התחיל עם עמוד ענן, שכבר שם היה לך את ספתח כזה. היה לך ספתח של חוסר אונים. אז זה כאילו נבנה ונבנה ונבנה, ואז זה הגיע לאיזשהו מצב של סיר לחץ. כן. אני קוראת לזה כזה הספתח, ואז היה את הגרנד פינאלה כזה, בצוק איתן, וזה פשוט יצר מין חממה כזאת. זה ממש סגר משני הצדדים. כן. ובין לבין איתיש אותך פיזי. נכון. ואחריות כולו שתמיד על כתפיים של כל חייל, את זה אי אפשר לשים הצידה להגיד, אני לא אחרי זה, אתם חייבים לשאת, ועשיתם את זה בגבורה, אבל זה מתיש גוף פיזי גם כן. כן, אתה מגיע רועד, על רגליים רועדות, ואז יש לך איזה נוקאוט, אתה כבר לא מצליח להישאר עומד. זה הגורם השני, אם אתם זוכרים, גורם הראשון זה עוצמה של חשיפה לאירוע טראומטית, גורם השני זה מצב הביולוגי, הרגשי, הפיזי וזה, וגורם שלישי גם מאוד חשוב, זה הגורם סוציולוגי. מה זה סוציולוגי? זה חברה. זה איך אני מפרש את האירוע שקרה לי, ואיך אנשים מסביבי מפרשים את זה. ואני אתן דוגמה. הגיבורים או אנשים שנלחמו במלחמת ששת הימים, הכמות של נפגעים או מי שפיתח הפרעה פוסט-טראומטית הייתה הרבה יותר קטנה מאנשים שנלחמו במלחמת יום כיפור. מעניין. מעניין למה? כי שם היה מחדל יום כיפור. זאת אומרת, שם היו שבויים, או מי שעבר שואה. כמה עשרות שנים האשימו אותם, שהם אשמים בכך שהם מצאו את עצמם בשואה, אז הם לא התמודדו.
כי החברה עד לא לפני הרבה זמן גם האשימו אותם, שבעצם אתם האלה שלא יצאו או לא נסעו, או קורבן לניצול מיני. אם וילדה, בחורה, אישה שעברה ניצול מיני, מפרשת כי מישהו בוגר חשוב לה בחיים, אם זה שוטר או אמא או אבא או חברה או אנשים בכיתה, אומרים בטח תראי איך התלבשת. אז גרמת לזה שהוא אנס אותך. או התנהגות, או היית שיכורה, או לא יודעת, אפשר דברים שהיה אפשר למנוע. הפירוש של אירוע טראומטי, גם איך אני מפרשת, ובדרך כלל אנשים לא צריכים עוד מישהו שיגיד להם שהם אשמים, הם בעצמם מאשמים את עצמם. השופט הכי נורא, בדרך כלל זה אני. ועוד אני משמע, בטח, אם היית לובשת משהו צנוע יותר, זה לא היה קורה. אז הסיכוי החברתי, פירוש האירוע, מלחמה מסוימת שהיא 6 ימים וניצחנו את האויב. אז אנחנו גיבורים, אנחנו נעמוד והם התמודדו יותר טוב. יום כיפור, שואה, אם אנחנו האלה שגרם מלחמה הזאת תהיה דומה. הלוואי שלא נחפש את מי אשם בינינו כחברים במפלגות שונים. יש לנו חשבון לממשלה ולאנשים והם יקחו אחריות, אני מקווה וזה, אבל הלוואי שזה לא יהיה אשמה של ימנים נגד השמאלניים ושמאלניים נגד הימנים, תראו שבאמת הוכח שלא הייתם צודקים ולכן זה קרה לנו. הלוואי שלא נרד לדבר הזה, כי זה לא יעזור למדינה שלנו לצאת מהטראומה. זה יפרק את המדינה לפילוגים עוד יותר וקרעים עוד יותר קשים ממה שהיה קודם. מי שצריך לקחת אחריות שיקח, שיגיד לנו בשפיות, פתיחות, זה שהם אחראים, אבל שלא נעשה את זה אחד עבור השני. לכן גורם החברתי הוא מאוד חשוב. לכן אני פונה להורים, למשפחות, לקהילות, למי שעובר חוויה או הפרעה פוסט-טראומטית או חוויה טראומטית, יהיה להם נטייה להישאר בבדידות. כי הם איבדו את התקווה, הם חסרת אונים, הם לא יודעים מה לעשות, הם מרגישים שהם מוזרים בהתנהגותם. אז אם כקהילה נשכח עליהם, כי הם פשוט לא מגיעים, לא מופיעים, אז לך תדע מה קורה להם ואנחנו שוכחים. או אם במשפחה אנחנו אולי ניתן את המסר, נו תתגברי כבר, תתגבר, מה קרה לך? יש לך אדון, יש לך word of God, שזה נכון, אבל אם זה יהיה גישה, הבדידות של אותו בן אדם יהיה עוד יותר עצומה, כי גם כך הוא מרגיש בעצמו, כמו שאמרתי, השופט הכי רע שלנו זה אני. אז גם אני בתוכי יודעת שהקשר שלי אולי לא יודע, מי יודע מה, ואני אשמה, ואני לא מרגישה, אולי אני פשוט לוקחת את הבמה, ספרי איך את הרגש במובנים חברתיים. לא, את אמרת, פשוט כל מה שאמרת זה בדיוק זה. מי שמכיר אותי יודע שאני בן אדם מאוד חברתי, אני מאוד אוהבת חברה, אני מאוד outgoing, ובאמת מה שקרה זה פשוט לא רציתי לצאת, לראות אף אחד. פחדתי, אני זוכרת חתונות, היו סיוט חיי. זה פשוט היה ללכת וסמולטוק, ומי רוצה סמולטוק שהעולם שלך פשוט לא אותו דבר. ופשוט זה היה מתיש. אם הייתי מצליחה למשוך שעה, זה היה וואו, אבל אז הייתי צריכה לברוח לאיזשהו מקום, ופשוט, ואז כמובן הלישון הזה, ופשוט להתנתק מהכל. גם היו, כמו שאת אומרת, אני גם שפטתי את עצמי, זה היה כזה, מה הקשר? כאילו, פוסט-טראומה, טראומה בכלל, אני לא הייתי בשדה קרב, כאילו, זה לא היו חברים שלי שהתפוצצו לי מול העיניים. יש גם, ציינתי את זה לליליאן, באמת יש גם קצת את מה שנקרא imposter syndrome, כאילו איפה אני שייכת פה, כאילו איך הגעתי למצב הזה, ואז זה גורם, זה מחמיר את הדברים, כי אתה פשוט מתכחש למציאות. ובאמת, מה שבסוף מאוד מאוד
מה שבסוף הביא את הפתרון, זה באמת הייתה המשפחה שבאו וראו, אמרו, אוקיי, בהתחלה הם גם לא הבינו, לוקח המון זמן להבין איך אנחנו מתמודדים עם דבר כזה. ויום אחד באמת, ההורים שלי, יחד עם סבתא שלי, פשוט אמרו, אוקיי, עד כאן, אנחנו עושים פה משהו, אנחנו צריך לעשות עם זה משהו. ובאמת הפנו אותי לגורם שאלוהים ממש בחסד ככה פתח את הדלת, וזה היה ההתחלה של הטיפול, של הסוף להתכחשות למצב. אז ממש כל הנקודות שאמרת זה בדיוק אחד לאחד. ואת ממש הרגשת שאת מתכחשת למצב, או שאת... באיזה שלב הבנת שהמצב לא תקין? כן. כבר באותו יום שקראת להורים שלך בבסיס, אז הבנת שהמצב לא תקין, או שלקח לך זמן? לקח לי זמן. לקח לי הרבה זמן. אני חושבת גם אין לך זמן להקל את מה שקרה, וכמו שאנחנו רואים, נגיד פה עכשיו, אנחנו אומרים, אנחנו עוד עוברים את 7 באוקטובר, אנחנו עוד לא בשלב שזה מאחורינו ואנחנו מעכלים, אז גם שם אתה כאילו, יש עד הרגיעה האמיתית, לוקח קצת זמן, אז אתה עוד לא מתחיל להקל, ואז אתה מקיאה פעמיים, את אומרת, אוקיי, אני פשוט לא מרגישה טוב, לא אכלתי מספיק בזמן המבצע, זו תגובה פיזית, זה מאוד נורמלי, עייפות, בטח, 2 לא ישנתי כמו שצריך, תמיד יש את יש תירוץ. יש תירוץ, יש כאילו, ובאמת לקח לי, הייתי אומרת חודשים עד שנים, פשוט להבין שזה מעבר לזה. שזה מעבר לרק תוצאה של עייפות של 2 או מה שזה לא יהיה. וגם לא הגעתי לאיזשהו סוף, זאת אומרת, הדברים רק, או שהסימפטומים החמירו, או השתנו, כאילו, וקיבלו פשוט צורה אחרת. ואז ואני חושבת שבאמת מה שמאוד מאוד מאוד עזר, זה היה גם המשפחה שבאו ואמרו, אוקיי, אנחנו גם רואים את זה, כי את מרגישה קצת משוגעת. את מרגישה קצת, אוקיי, זה רק אני, זה בראש שלי, כאילו, אני לא רואה, אני לא מצליחה לראות כמו שצריך. ואז המשפחה באה ואומרת, אוקיי, לא. אנחנו מכירים אותך בצורה אחת, אנחנו רואים שאת כל כך אחרת. כן. אנחנו מגבים אותך. ממש. וואו, זה כל כך מדהים כמה שזה חשוב, המעטפת. נכון. ממש. זה בעצם הייתה קבלה. ממש, לגמרי. זאת אומרת, אביגיל, אנחנו הכרנו אותך כזאת, אבל עכשיו את אחרת, אבל עדיין אנחנו איתך, אנחנו רוצים לעזור לך. נכון, והרבה פעמים בסיטואציות של נפגעים, נפגעות, באמת, אנחנו מתכחשים למציאות שאנחנו חיים בה, זאת אומרת, אנחנו רואים את זה גם עם בושה. אנחנו רואים את זה גם עם מלא מצבים של נשים שנפגעו בבית שלהם, שהתכחשו למצב, אבל, ובאמת האחריות הזאת של האנשים שסובבים ורואים, ובאים ואומרים, כי הרבה פעמים אתה באמת, אתה מרגיש שפשוט, שהשתגעת, שאתה מדמיין דברים. כן. וממש חשוב לבוא, ומישהו שאתה באמת סומך עליו, שבאמת מכיר אותך, שיבוא ויגיד לך, זה בסדר, אתה נורמלי. זה אחד הדברים שהתחילו את מסע ההחלמה אצלי, זה כשבאו ואמרו לי, עברת משהו, זו התגובה שלך, 1 ועוד 1, ככה זה, it's just normal, זה מה שקורה. וואו. זה ממש מוכיח אותי לפחות, לשים לב לסביבה שלי, ולראות איפה כל אחד נמצא, ולהיות פשוט רגיש, ולהבין שלכולנו קשה. כל אחד, בין אם זה בתוך החמ"ל של נחל עוז, ובין אם זה חברה שעברה אירוע תקיפה מינית, או אפילו מישהי שפשוט גדלה עם אימא מאוד קשה בבית. נכון. פשוט כולנו עברנו משהו. נכון. לכן באמת החלק הזה, הפרק הזה, הוא לא רק על מלחמה. מלחמה מעצימה דברים, אנחנו חייבים להתאמת, אבל זה גם קשור לחיים יום-יום. מה שמאוד חשוב לי לציין, שההפרעה הפוסט-טראומטית מתפתחת לא לפני כחודש, חודש וחצי, לפעמים כמה חודשים אחרי האירוע. אז אם ובן אדם חווה משהו טראומטי, אובדן, לא יודעת, מישהו מת לו, זה גם טראומה נוראית, זה גם חוויה מאוד מאוד קשה. אז כל תגובה לאירוע טראומטית הוא בסדר גמור, ולא צריך
ואפילו לא טוב ומזיק, אם אנחנו שולחים את הבן אדם שמגיב לדעתנו בצורה לא הגיונית, למומחה כפסיכולוג ופסיכיאטר, כי יש לו הפרעה. יש לנו מה לעשות, בתור לא מומחים, אבל האנשים שאוהבים, שחשוב להם את טובת הזולת, אז, כי זה הפוך, זה מסר הפוך, משהו לא בסדר איתך, לך למומחה. אבל תגובה אקוטית, אישית, ייחודית לדבר טראומטי, היא נחשבת לנורמלית, לכל אחד, כי הנפש שלנו עשויה מבט שונה, והתגובות שלנו הם שונים מאחרים, אז צריך לאחל, עדיין לעזור, עם הפוקוס להדריך ולעזור, אבל לא לשלוח אותם מיד למומחים, כי יכול להיות שזו תגובה שצריכה להיות שם, וההפרעה הפוסט-טראומטית יכולה לקרות רק אחרי סיום האירוע, אנחנו עוד במשך האירוע, אז חכו עם זה, תיתנו מה שיש לכם לתת, תעזרו ואותו בן אדם בעצמו, ואם וזה לא עובר וזה מחמיר, וזה כבר מסבך כל ההתמודדויות והתפקוד שלי ביום יום, אז לגמרי שם זה כן המקום המומחה, ולא מישהו שלא יודע מה לעשות עם זה. אז תבדילו מול מה אנחנו עומדים, ומה טוב לעשות, אפילו אם אני לא מומחה, אבל אני בן אדם שאכפת לו, שחשוב לו, שרוצה לעזור. זה כמובן גם כתובים מלמדים אותנו ככה, שככה יהיה בינינו. אז אלה גלטים, זה כתוב, זה מעניין שכן, תכף נקרא את זה, אם את יכולה לעזור עם הקריאה, אבל זה מעניין שמושגים שונים, יש שם מושג של מעמסה, שזה משהו בשפה האוריגינלית, זה משהו הרבה כבד, ויש הנטל. בעצם לכל אחד מאיתנו יש נטל, שכל אחד הוא סוחב את הנטל שלו, אבל מדי פעם יש לנו מעמסה שזה עד כדי כך שאנחנו לא יכולים לסחוב את זה לבד. ושם שאול דווקא, במקרה שם זה חטא נראה לי, הוא אומר אם מישהו חטא אז תתקנו אותו, והוא משתמש במושג, זה כמו לתקן את הרשתות של הדייגים, זאת אומרת צריך מאוד בעדינות, מאוד בזהירות, אחר כך הוא אומר תשמרו גם עצמכם שאתם לא גם תיפלו, אז כאילו בעדינות לבנות את השני, מתחת המעשה הזאת, הדבר הכבד ביותר. אז אם את יכולה לקרוא, זה אלה גלטים ו', פסוקים מ-1-2. אם ייכשל איש מכם באיזו עבירה, אתם האנשים הרוחניים תקימו אותו ברוח של ענווה, והיזהר שלא תבוא גם אתה לידי ניסיון. שאו איש את מעמסת רעהו, וכך תקיימו את תורת המשיח. תודה. תורת המשיח זה תורת אהבה, זה לא תורה. תורת המשיח זה בעצם חסד, זה בעצם תורת אהבה. לאהוב את רעך כמוך בעצם. וזה מה שאת אמרת, זה קבלה בעצם. זה בדיוק, והאדון קיבל אותנו. עם כל הפצעים, עם כל המעמסות שלנו. ועכשיו הוא מבקש מאיתנו לשקף את זה בקונטקסט של האחים והאחיות בגוף שלו במשיח. כן. וכמה את מבורכת שיש לך משפחה כל כך מקיפה ומכילה. לא מובן מאליו בכלל. ממש לא מובן מאליו. ואני דווקא רוצה אולי אפילו דרך הסיפור הזה לשאול, עכשיו אנחנו מסיימים, בעיצומה של המלחמה, וחלק מהמילואימניקים מתחילים לחזור הביתה, וכנראה שיהיה עוד רוטינה ויחזרו, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יקרה, אבל איזה טיפ אפשר לתת למי שיוצא, מי שחזר הביתה עכשיו, או בין אם זה הלוחמים בשטח, בין אם זה אימהות בבית. כולנו, כמו שאמרנו, חווינו את אותה סיטואציה, אבל כל אחד מאיתנו רואה את זה בצורה אחרת. מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את המצב הזה שהטראומה הזאת שקרתה לכולם,
לא תהפוך לפוסט-טראומה, שמשהו שאנחנו מתמודדים איתו לשנים קדימה. אני רוצה להגיד משהו, ואז את יכולה להוסיף עליי או לתקן אותי גם, אבל זה קשור לזה. אני פשוט רואה על עצמי כל מיני אירועים שאני עברתי, גם בצבא, ואני חושב שממש התחברתי למה שאמרת על החוסר ודאות, או החוסר אונים. כן. כי דווקא הרגעים שהיו לי בצבא, שירו עליי, ואני יריתי חזרה, וזה, הם לא עשו לי טראומה, כמו הרגעים שדווקא ההפך, כאילו, והרגעים של משהו שלא ציפיתי לו, נגיד כמו שתי חיילים שעמדו ב7 לאוקטובר מול החלות של שבת, וזה שבר אותם. היו לי כמה רגעים כאלה דברים שקרו, סיפורים, דווקא שהיה חושך ולא יכולתי לראות, לא ידעתי מה קורה, שזה היה יותר מפחיד במצב אמת שקורה מולך, או מישהו שחשבנו שהוא, he's the guy, צריך לתפוס אותו, הוא הבן אדם, ותפסתי אותו ומשכתי אותו, ואז ראיתי שהוא בעצם עם צרכים מיוחדים, מישהו כזה, ואז עליי אני הרגשתי רק בדיעבד, אז אני חושב שזה גרם לי גם לפקוט בדיעבד. אחרי כמה שבועות, ואני חושב שזה בסדר לכאוב. זה בסדר להוציא את to process it. כאילו לפקוט על זה אפילו. יש אפילו דברים שהיו לי שאני עד עכשיו בוחיים, אני מדבר עליהם. אני חושב שזה גם נקודה חשובה של מתחבר למה שליאל שאלה, איך, אני חושב שזה בסדר. זה נורמלי, כמו שאביגיל אמרה, שכולנו עוברים דברים שהם לא ציפינו להם, וזה בסדר שזה כואב, וזה בסדר להוציא את זה החוצה, וזה לא חייב להיות משהו הכי אקסטרים שקרה, כדי שזה יהיה משהו שפגע בך. ולא להשוות, לא כן, לא להשוות. לא להגיד, אפשר לחשוב, סך הכל. להמעיט בערך או להאדיר יותר ממה שזה, זה גם יכול לעשות נזק, פשוט. כן. כן, להגיד למישהו, טוב, זה בקטנה, תתמודד. זהו, כן. אני חושבת שאתה באמת שאלת וכבר ענית שזה באמת טוב לשוחח, במיוחד אם מישהו מבין. כי חוסר אונים הוא לפעמים משתק. ואז אתה מאשים את עצמך בזה שלא יכולת לעשות משהו, ואז שיחה עם מישהו שיכול לשאול אותך, מה היית יכול לעשות במצב הזה? האם באמת יכולת לעשות משהו? אם ולא יכולת, זה יקל אליך להבין שזה חוסר אונים רגעי, שלא היה מה לעשות, רק להזדהות עם כאב ולבכות, ואם כן היה משהו לעשות, תמיד יש נקודה שאפשר לבקש סליחה מאותו בן אדם עם צרכים מיוחדים, אפילו שהוא לא נמצא פיזי כרגע, אז יש לכן שיחה, אז כמה דברים מאוד יעילים במצב שלנו ובכלל. דבר ראשון, להתחבר ועוד פעם להתחבר. ללכת נגד מה שאתה רוצה לעשות, רק להשתבלל, זה מה שאתה רוצה לעשות, להשתבלל. בדיוק. ואז עם מי להתחבר? שאלה טובה, כי לא כל המשפחה היא תומכת, לא כל אימא היא יודעת להגיד, בואי נשב ונדבר ותשפחי ותבכי וזה, לא כל חברה ייתן לך במה, את רק שופכת לה את הנפש והיא תופסת את הבמה. ואומרת, זה קטן, מה אני עברתי? אז כן להתחבר עם האנשים שאתם יודעים שאפשר לסמוך בהם, שיודעים להיות בשקט ולהקל מה שיש לכם להגיד, ואולי לא יהיה לכם מה להגיד. יש בדיחה מאוד טובה על פסיכולוג עם מטופל, שהמטופל בא אליו ל5 מפגשים, וכל מפגש 50 דקות הוא שתק. להוציא מילה אחד. במפגש השישי הפסיכולוג היה מוכן, זה עשה לו נורא לפסיכולוג. אז במפגש שישי הוא אמר, אני אגיד לו שאני לא יכול, אני פשוט בכלל חשב על רישיון לשים על השולחן ולצאת, כי לא הצליח שום דבר.
ואז במפגש הזה, דבר ראשון שהמטופל אומר לו, פותח את הפה ואומר, תודה. ממש עזרת לי. וואו. והפסיכולוג לא מאמין. אומר, במה עזרתי? אני לא יכולתי, אתה לא אמרת מילה. אומר, כל 5 מפגשים אני ניהלתי שיחות איתך. ואתה לא היית אלים להפסיק או לדרוש ממני, להוציא דברים שלא הייתי מוכן להוציא. וואו. אתה פשוט היית שם. אתה נתת לי במה, זמן, הלב שלך. תודה. אז לפעמים החברה, האמא, האבא, תשימו כל דמות שמתאים לכם, שאתם יודעים מראש, שהם יודעים להקשיב, ואם מישהו שופך לב לפניכם, ולא מצליח לשפוך, שקט. להיות שם בשביל בן אדם, עד שהוא יתבשל בשביל להוציא, אם בכלל. זה הדבר הכי מרפא. ואם הוא עוד ידע לשאול שאלה טובה בקונטקסט הנכון, ועוד פעם ישתוק, כדי שאתה תשפוך ותגיד לי מסקנה, אולי לבד, והוא יהיה שם, נוכח. אז להתחבר, אבל עם מישהו שבאמת יכול לעזור, ואם זה אתם, אותו דבר, הקשבה, שקט, חמלה, סבלנות, חוכמה מאדון, כי בפנים כמו אותו פסיכולוג אתה מתפוצץ. אני לא מועיל, אני לא עושה שום דבר, אני לא מדבר, אני לא עוזר, אין לי עצה, היא איבדה את הבעלה או היא איבדה את הבן, מה אני אגיד? לכו לשבעה ותשתקו, אני תמיד אומרת, לכו ותשתקו. הבן אדם יודע מה לשפוך, אתם לא חייבים לשאול שאלות או להגיד, לא נורא, אלוהים לוקח הכי טובים, או זה. דבר הזה בן אדם, זה עושה לו טראומה ממה שזה עוזר לו. לכו ותשתקו, הבן אדם יפתח. ואולי אתם תשאלו, ואולי תסתכלו על תמונה, והוא יעקוב אחרי מבט ויגיד, כן, זה המומנט שאני רוצה. הוא יעשה את התהליך שלו, ואלוהים ייתן לכם חוכמה לשתוק או לשאול או להגיד או לחבק. זה דבר ראשון. אנחנו לא מחפשים פתרון, מחפשים הבנה. או הקשבה, כמו שאת אומרת. ואם אתם כבר מתחברים, אז לשתף חוויות. לא לשיחה קטנה, רדודה, וזה אם גברים יתאספו, זה קרי שקט, תפילה, הלל, תשתפו, גם גברים יכולים לשתף. זהו, אז אני יכולה דווקא להתחבר לזה, ואני אספר משהו קצת אישי, שאני לפני הרבה שנים, שזה קטע שאפשר להגיד הרבה שנים, אבל גם עברתי תקופה לא פשוטה בכלל, ואני זוכרת שמה שעזר לי בתקופה הזאת, זה שמי שליווה אותי, המשפחה שעטפה אותי, אמרו לי, ליאל, תחשבי על זה שיום אחד תבוא לדבר איתך מישהי, שהלב שלה שבור בדיוק כמו שלך, ואת תביני אותה לעומק. ואני חושבת שזה אותו דבר עם אביגיל, שיום אחד, אולי עכשיו, בתוך הניסיון הזה של מה שקרה עכשיו, ב7 באוקטובר, תבוא אלייך מישהי שבדיוק הייתה באותו חמ"ל, ואת תדעים איך לעזור לה מתוך הניסיון, במקום שאת היית שם, ככה גם ישוע. בתוך שהוא עצמו סבל, הוא יכול לעזור לאלה שנתונים בניסיון. ואותי זה ממש ניחם, ואהבתי דווקא את הפסוק הזה בתהילים, שבסופו של דבר כמה שהמשפחה מדהימה וכמה שהחברות תומכות, אנחנו חוזרים לזה בכל פרק מחדש, שזה רק אלוהים. ורק הוא, וזה ממש, זה מרגש אותי במקומות מאוד מאוד עמוקים בלב שלי, כי אני מרגישה שרק דרכו הצלחתי לעבור הרבה מהקושי שאני חוויתי. שיכולתי להסתכל על הפסוק הזה, ולהגיד בתהילים קט"ז, זה מתחיל באהבתי כי ישמע. אהבתי כי ישמע. הוא פשוט, אני אוהבת את זה כי הוא פשוט שומע. ואז בהמשך זה ממש מדבר על הודיה מהצלה ממוות של אפפוני חבלי מוות ומצרי שאול מצאוני צרה ויגון אמצע
ובשם אדוני יקרא, אנא אדוני מלטה נפשי, שזה מדבר על מצרי שאול, שזה המקום המאוד צר, שזה האויב, הצרות, צורר המשיח. זה ממש מקום צר, ואני קוראת בשם אדוני, אנא אדוני מלטה נפשי, מלשון פתח מילוט. הוא עזר לי לצאת מהמקום הצר הזה ומהיגון הזה, ואני זוכרת את עצמי. קוראת את הפסוק הזה שוב ושוב ושוב ושוב, וממש מתחננת לאלוהים, אנא אדוני, תקל עליי, תקל את הכאב הזה, תקל שכל כך כואב לי, כאילו, אני לא מצליחה לצאת מזה, אני לא מצליחה לנשום, זה היה לי כל כך תקופה קשה בחיים. ואז בהמשך הוא אומר, מצווה על הנפש שלו, שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי. הוא מצווה על הנפש שלו לשוב למנוחה, כי זה משהו נפשי עמוק, שפשוט הנפש חייבת להירגע, אבל שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי. שבסופו של דבר, אנחנו יכולים, המשפחה יכולה לעזור, והפסיכולוגים יכולים לעזור, והכל לגמרי, אני הכי בעד בעולם, אבל צריך לזכור, שהוא נותן לנו את הדרך מוצא. והוא המפלט שלנו, והוא ההגנה שלנו, והוא תמיד שומע. כן, בכי זו תפילה. זה משהו שסבתא אמרה לי. נכון. את לא תמיד צריכה להשתמש במילים. הדמעה הזאת זו תפילה. נכון. כשזה מעבר למילים, כשזה איך, כי אנחנו כל הזמן חוזרים לזה של אף אחד לא מבין אותי, או אני לא מצליחה להסביר את עצמי במילים. אז תבכה ותגיד. אלוהים יודע, הוא שומע. כן. אותה אישה שהשבוע ראינו, שהתמודדה מול גלנט, ראיתם? אני לא. לא יצא לי. אישה שאיבדה את הבת שלה, בעלה, 3 נכדים, וכאילו אימא של בעל. היא באה לאסוף את הצעצועים מבית שרוף, ובמקרה נפגשה עם גלנט, שעמד שם. וכשהיא ראיתה אותו, 2 דקות, בפריים ניוז של N12, 2 דקות, האישה הזה לא יכלה לדבר. השפתיים זזו, ואנחנו הבנו מה היא אמרה, הצליל לא יצא לה. וואו. וואו. אני הייתי נקראת, ואני אומרת, כמה קשה היה כנראה לגלנט לספוג את זה, אבל הוא עמד, לקח אחריות לעומת אחרים, וכמה לה אלוהים העניק את ההזדמנות. אחרי 2 דקות יצאו מילים קשות והורגות אותו. אבל כמה אני חושבת זה היה מרפא לאותה אישה, ואני מיד נזכרתי שהתפילה, כשאין לנו מה להגיד, האלוהים יודע, כי אנחנו צופים, הבנו מה שהיא רצתה להגיד בלי מילים, בלהוציא אוויר. או צעקות של ההורים והמשפחות של חטופים ליד גבול עזה, ראיתם? את זה ראיתי, כן. מי שליווה אותם, מי שאמר להם לכו ותעשו את זה, הייתי נותנת נובל פרס נובל. כמה חשוב היה להם לצעוק את נפשתם בתקווה שישמעו, ואם לא, כמה זה עוזר לאבל, לטרגדיה, לצעוק ולהגיד אנחנו איתכם. ואני מאוד מתחברת שאלוהים, ואולי הייתי אומרת לא רק אלוהים, אלא קודם אלוהים. כן. קודם עליו, קודם ללכת ולצעוק ולבכות או לשתוק או לא להוציא מילה וזה, ואחר כך חברים, משפחה וזה, כי הוא גם יצר אותם בשביל שהם יגידו את המילים שלו, כן. חיבוקים שאין לו ידיים לכרגע, כי אנחנו לא בזמן ישוע שיכול לחבק אותנו, שהם יחבקו, שהם יגידו וזה, אבל קודם עליו. נכון. ולא אחר כך. נכון, והדמעה שעליה דיברת, זה גם, הזורעים בדמעה ברינה יקצורו, יש את ההבטחה המדהימה הזאת, וגם פה, בהמשך של הקטע הזה של ההודיה על הצלה ממוות, כי חילצת נפשי ממוות את עיני מדמעה, את רגלי מדחי, ואז זה השמחה, את הלך לפני אדוני בארצות החיים. זה השיא, זה mission accomplished. ויש לנו גם את רוח הקודש,
ואנחנו מדברים על ההנחות שהן עמוקות ממילים, נכון? את זה חיפשתי את הפסוק הזה. כן, אז כאילו גם האישה הזאת שלא הצליחה לדבר אצל הרוח. זה ממש היה. וזה נשמע, ואנחנו לא מרגישים, אני שנתיים אולי לא הרגשתי שמישהו שומע, אבל זה היה תהליך, טראומה זה לאו דווקא בשנייה, זה היה תהליך, אז גם הריפוי הוא תהליך. אז לא יכולתי לצפות שעכשיו, ציפיתי, אבל לא יכולתי ריאלית. אז אני חושבת שגם זה לזכור שזה תהליך, וזה שאנחנו לא מרגישים ולא שומעים אינסטנטלי, זה לא אומר שזה לא קורה. ואלוהים יש לו המון סבלנות איתנו, המון. ממש לפני שהתחלנו להקליט את האפיזוד הזה, קצת את אמרת בגלל, הזכרת את זה, כמה שזה היה משמעותי עבורך להבין מה שישוע בעצם עשה עבורנו, שהוא בא, לבש בשר ודם ובא, הזדהה אותנו, כמה זה חזק שהוא קיבל אותנו עם כל מי שאנחנו, הוא חווה את זה, כן? וזה בדיוק מה שאנחנו קוראים אלה עברים, שהוא הפך להיות כהן הגדול, לא סתם תיאורטי, כי הוא חווה את זה, הוא הלך לפנינו, הוא היה נושם אותו אוויר במזרח התיכון, הוא הלך באותו חול ולא יודע, פגע באצבע שלו, אולי בנגריה של אבא שלו, כאילו הוא חווה כל החוויות שאנחנו חווים, כל הטראומות והכל, חוץ מחטא כתוב, בבירור, הוא לא חטא, ובגלל זה הוא הפך להיות כהן הגדול שלנו. הוא הלך לפנינו, הוא טעם את החיים האלה, לא רק תיאורטי ככה מהצד. אז זה תקווה ענקית וקבלה ענקית. ולנו בעצם ללמוד ממנו איך לקבל אחד את השני, איך לשרת. אז אם אפשר לקרוא את הקטע הזה, בבקשה, אלה עברים ד', פסוקים מ-14 עד 16. וכיוון שיש לנו כהן גדול, עליון, אשר עבר דרך השמיים, הלא הוא ישוע בן האלוהים, נחזיקה בהכרזת אמונתנו. כי אין לנו כהן גדול שאינו יכול לחוש עמנו את חולשותנו, אלא אחד שהתנסה בכל כמונו מבלי חטא. על כן נקרבה בביטחון אל כס החסד, לקבל רחמים, ולמצוא חסד לעזרה בעיתה. אמן. אז תודה רבה לכם. אביגיל, תודה. ממש לכם. תודה. סשה וליליאן, תודה רבה. לכולכם. כן, אני רואה שזה באמת נושא שנוגע לכולנו, והייתי יכול עוד לשבת כאן ולדבר עוד הרבה זמן על זה. אז אנחנו פשוט מקווים שזה היה ברכה עבורכם, ושהאדון יברך אתכם עכשיו בשבת, ושיהיה לכם שבת שלום. שבת שלום. הניסיונות לאהוב, כולם נגעו לך בלב, נשארת בזמנים הכי קשים, ולא פספסת את כל הטובים. בזכותך אני חי, אלוהים. לא, לא, לא. לפעמים שכחת